טוב חברים, אז תראו את המוצר המהמם החדש שהגיע לנו. מוט פינוק 100% נרוסטה 304 SS, הכל מנרוסטה, מהמזלף יד לראש גשם. כמובן שיש לנו פטמות סיליקון לניקוי מהיר של האבנית. תראו את העיצוב שלו, תראו את הקשת הזאת למעלה. אני עדיין לא ראיתי מוצר כזה בישראל. כמובן שהמוצר מגיע לנו גם כן עם נקודת מים יהודית למוט פינוק. המוט פינוק הזה מגיע ב4 צבעים, מגיע ברוזגולד מוברש, זה מה שאנחנו רואים פה, מגיע בצבע אפור גרפית, זהב מוברש וניקל מוברש. אין דברים כאלה. תראו כמה זה יפה, תראו את העיצוב שלו. משלוחים מהירים יש לנו לכל הארץ. המחיר שלו עכשיו מחיר השקה, ב-699 שקלים תוכלו לקבל אותו, כולל משלוח מהיר עד הבית. אז תתחדשו, פנקו את עצמכם.